שלום כוכבים קטנים שלי, אני נוגה. בואו נסגור את העיניים ונצא יחד אל סיפור הלילה הקסום שלנו. אנחנו נוסעים אל הר גבוה מאוד. בפסגה של ההר יש מערה חמימה. בתוך המערה יש ריח של קינמון. שם גר אורי הדרקון הירוק. הוא הרגיש שם הכי בטוח בעולם. אורי שכב על שטיח צמר רך והקשיב לשקט הנעים של הלילה. אורי הדרקון היה מיוחד. כל הדרקונים האחרים אהבו את החורף, אבל לאורי הדרקון היה קר. הוא לבש סוודר כתום שסבתא סרגה לו. על הקרן של אורי ישבה מיה. מיה הייתה ציפור קטנה וצהובה. פתאום רוח חזקה נשבה בחוץ. המנורה הגדולה של הכפר למטה כבתה. אורי נבהל קצת. בואו נרגיע אותו. תנשמו פנימה עמוק ותוציאו את האוויר החוצה לאט. אורי נשם איתכם והרגיש טוב יותר. אנשי הכפר הגיעו אל המערה. הם ביקשו מאורי עזרה. אורי יצא החוצה אל הקור. הוא ניסה להוציא אש מהפה, אך יצא לו רק אוויר לבן. אורי התחיל לרעוד. הגוף הירוק שלו רעד חזק. השיניים שלו עשו רעש של טיפוף. מיה הציפור לחשה לו שזה בסדר. הקסקסים של אורי התחככו זה בזה. צ'יק צ'ק. ונוצרו ניצוצות של אור. הרעידות שלו הדליקו את המנורה מחדש. ועכשיו הגיע הזמן לנוח. החום של המנורה התפשט באוויר. היה ריח נעים של אורנים חמימים. אורי חייך ואף למקום הסודי. הוא הגיע אל גן הכוכבים. הוא נחת על הדשא הרך. הרגליים הגדולות שלו היו כבדות. הכנפיים נחו על האדמה. הבטן שלו עלתה וירדה לאט. הוא עצם את העיניים שלו בשלווה. בואו נמשום איתו נשימה של מנוחה. תנשמו פנימה את השקט, ותוציאו החוצה את כל היום שהיה. הכל בגן הכוכבים היה שקט. אורי הדרקון נרדם, וחלם חלומות מתוקים. חמים לו ונעים לו. וגם אתם, כוכבים קטנים שלי, רגועים עכשיו, בדיוק כמו אורי. תנו לגוף שלכם לשקוע במיטה. השמיכה עוטפת אתכם בחיבוק. העיניים כבדות. הכל רגוע, בטוח ושקט. לילה טוב כוכבים קטנים שלי. נוגה כאן. לילה טוב.